אז אנחנו כאן בישיבת אורח חיים בירושלים, נמצאים כאן עם הרב ראובן אלבז, ראש הישיבה ואחד מחכמי מועצת גדולי התורה. שלום, שלום כבוד הרב. שלום וברכה טובה, ברוכים הבאים בשם השם. תודה, תודה רבה. הרב, אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה לעם ישראל, מלחמה קשה שהחלה עלינו ביום שמחת תורה. איך מתמודדים ברמה הפרטית, ברמה הלאומית, עם הקושי, עם הצער, עם האבל ועם הפחדים שיש בעם? כבר רבותינו הגדירו את העם ישראל שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אבל אנחנו צריכים לדעת, ועת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. מהצרה עצמה צריכה להיות איזו ישועה גדולה. נכון, בעצם ודאי שזו הייתה מכה נוראה, אבל מה שנראה בעזרת השם, צריכים להיות אופטימיים ולהאמין באמונה שלמה שהמכה הזאת צריכה להצמיח איזו ישועה גדולה מאוד. עם ישראל זקוק לאיזו ישועה שתיתן לו רגיעה שיושב לבטח. עם ישראל כל הזמן, מה יש פה? יש פה פיגוע, יש פה זה, זה בעזרת השם. הדבר הזה אמנם זה היה מכאיב מאוד, ודאי בלי ספק, אבל מה שנראה, מתוך צרה רווחה, מתוך הצרה עצמה, הקדוש ברוך הוא עומד להצמיח איזו ישועה גדולה לכלל ישראל בכל מקום. כן. וזה האמונה שלנו, שאנחנו מאמינים, והאמונה של עם ישראל תמיד בעצם היא מנחה אותם. כן. מה דעתו של הרב? יש כל מיני אמירות שאנחנו שומעים, למה קרה הדבר הזה, כל מיני מחשבי חישובים וכאלה שמנסים להבין מה הייתה הסיבה וכולי. זה משהו שצריך לעסוק בו? זה משהו שחשוב לעסוק בו? בכל דבר של איזה נפילה מסוימת, אז ודאי יושבים ועושים חישובים מסוימים, האם על מי להטיל אשמה וכדומה. זה חקירות שחייבים להיות בכל מדינה ומדינה, כדי לראות מה לתקן, מה לייעל. יש איזה דברים שצריכים ייעול. ייעול. אני לא אומר, חס ושלום, אני בא לומר ש... אולי שישמע שבני אדם היו לא טובים, חסש, לייעול, לייעל. יש דברים שצריכים לייעל אותם. מדינה חייבת לייעל את עצמה, ולכן יצטרכו ודאי לשבת ולראות מה ניתן לייעל בכל מיני דברים, כי יש שאלות עצמות, שאלות עמוקות מאוד בכל המצב הזה שקרה עקב המלחמה הזאת שנכפתה עלינו, עקב הפיגוע, אני קורא לזה פיגוע נוראי, הפיגוע הנוראי שממנו אנחנו צריכים ודאי ללמוד, ובעזרת השם זה ייתן לנו דרך בכלל, בעזרת לשקוט, לשבת בשקט. כן. אז הרב מדבר על האופטימיות, שצריך להיות אופטימיים עם הרבה תקווה לעתיד. איך מחזקים את העם היושב כאן בציון באמונה, באופטימיות, בתקווה לעתיד טוב יותר? עם ישראל יודע הרבה הרבה מה שנקרא מצבים קשים מאוד. עם ישראל אף פעם, כי נפלתי קמתי, כי יושב בחושך השם אור לי. ברגע שאדם יש לו אמונה שבתוך החושך מגיע איזה אור, אור גדול, נגע עלינו אור חדש על ציון דחין, ונזכה במהרה לאורו, אז הדברים עוברים. אסור לנו לשבת. יש בני אדם שני סוגים. יש סוג של ילדים שהם נופלים, אז מתחיל לפקוד, ואבא, מה קרה, מה זה?
אבל יש ילד, הוא נופל, אבל מיד על המקום מתעשת, וקם, זה ילד באמת עם תבונה אמיתית. לא ילד שמחפש להתרפס ולבכות ולהיכנס לדיכאונות שיעודדו אותו. עם ישראל, אני חושב, הוא לא זקוק. יש לו עודדות מקדמות שנכפו עלינו ועמדנו את הנים, וגם במלחמה הזאת יש בו מיוחד כדי להפיח תקוות נפלאות, והתקוות זה לחזק את האמונה של עם ישראל. כי עם ישראל, איך משה רבינו אומר לו הקדוש ברוך הוא, לכת במצרים שוחטים ילדים, זורקים אותם לים, כל הבן הילוד יורה, 150 שוחטים כל יום בערב בבוקר, פרעו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך תודיע על עם ישראל, צעקו עם ישראל, צעקות, וגם שמעתי, הנה שמעתי את צעקת בני ישראל הבאה אליי, צעקות נוראות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך תודיע להם שאני מושיע אותם. אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, והם לא יאמינו לי, הם נמצאים במצב כזה. אמר לו, אל תגיד מילה כזאת, אני מכיר את עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, ישראל מאמינים, בני מאמינים, תלך אליהם. מיד משה רבינו מגיע, ויאמן העם, ויאמן העם, כי פקד השם את עמו וכי ראה בעוניים. זה אנחנו צריכים לראות, לראות כל הזמן שעם ישראל באמת מאמין. ואני רואה בלי עין הרע את הרוח, את המוטיבציה של חיילי ישראל, שם ישמור אותם. אני רואה גם התפילות של כל עם ישראל, כל הגזרים, כל המקומות, את הסליחות, את הבחיות, את האהבה, את האחווה, מה ניתן לעזור לחיילים, מה ניתן לעזור לעם ישראל, מה ניתן לעזור לאלה שנמצאים בדרום, שנמצאים בצפון. הדבר הזה, הרוח של האהבה, של האחווה, של החסד, זה, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. ממש, בכוח האמונה, בכוח האחדות, זה מה שיחזק את עם ישראל. זה ללא ספק. הרב, אני חושב שהזכות הגדולה שלנו, שאנחנו מדברים עם הרב, עם ישראל, הצופים שלנו, רוצים ברכה, ברכה לעם ישראל. ברכה. ברכה לחיילים, ברכה לחטופים, לכל מי שנמצא בצרה, בכל מקום שהוא, בבקשה. אני חושב, כשהייתי שם, אצל החיילים האהובים, אני חייב להגיד לכם, הם המוטיבציה שלהם והרוח הנפלאה יכולה באמת לברך, והרוח של המסירות נפש האמיתית שלהם, הם יכולה לברך את עם ישראל. ולכן אנחנו ודאי מתפללים עליהם, מברכים אותם, שהשם יהיה בעזרם, בכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו. אחד מכם ירדוף אלף, ושניים יניסו רבבה. השם ילחם לכם ואתם תחרישו. בכוח האמונה שלכם בבורא עולם, בכוח האמונה במה שעם ישראל עבר ועמד איתן, אנחנו נצליח, ובעזרת השם נראה את ישועת ישראל ושמחת עם ישראל. לא צריך לפעול, אין צורך לחס ושלום להמשיך להיות נפולים. אנחנו קמנו ונתעודד. נמשיך. אמן ואמן. חזקו ואמצו, אחי ואהוביי, וכל עם ישראל בכל מקום, בכל אתר ואתר. לא ליפול, בעזרת השם, נראה את הישועה בקרוב. אמן ואמן. הרב ראובן אלבז, ראש ישיבת תורה חיים ומוסדותיה, חבר מועצת גדולי התורה, תודה רבה לך. כל טוב, ערוץ 14, חזקו, יש לכם משימה נפלאה מאוד. תחזקנה ידיכם ואלה העומדים מאחורי הערוץ, עד שאני מכיר אותם אישית, אשריכם שזכיתם במתנה עצומה להביא לעם ישראל חיזוק, חזק ואמץ. תודה.